צנתורי המוח נותנים כיום פתרונות טיפוליים למחלות שעד כה הצריכו ניתוחי מוח מורכבים, ולמחלות שחלקן היו חשוכות מרפא עד לא מזמן. צנתור מוח הוא למעשה צנתור לכל דבר, מאוד דומה לצנתור הלב שיותר מוכר לרוב האוכלוסייה. כל המידע על צנתורי המוח בסרטון הבא. תחום צנתורי המוח הוא תחום שהתפתח בצורה אדירה בשנים האחרונות. הודות לטכנולוגיות וטכניקות חדשות, אנחנו מסוגלים להציע פתרונות חלופיים לניתוחי מוח מורכבים ואף למחלות שהיו חשוכות מרפא עד לפני מספר שנים. כיצד מתבצע צנתור מוח? צנתור מוח מתבצע על ידי דקירה קטנה, לרוב בעורק המפסעה. משם עולים עם צנתר למוח דרך כלי הדם. החולה לעתים בהכרה מלאה ולעתים החולה מורדם, תלוי בפרוצדורה. כל הזמן יש שיקוף של קרני רנטגן שמראה למצנתר את הדרך ואת המחלה עצמה. בנוסף, אנו מזריקים חומר ניגודי שמתבסס לרוב על יוד, והוא גם עוזר לנו להדמות את המחלה ולראות כיצד אנו מטפלים בה. ישנם מספר סוגי צנתורים, צנתור אבחנתי וצנתור טיפולי. צנתור אבחנתי מתבצע לרוב בהכרה מלאה, החולה שוכב על השולחן, ותוך כדי הזרקה של חומר ניגודי וצילום רנטגן, אנחנו מסוגלים להדגים את כלי הדם במוח בצורה הטובה ביותר, ולהבין האם ישנם מחלות שזקוקות לטיפול, וכיצד ניתן לטפל בהן בצורה הטובה ביותר. עכשיו נדבר על צנתורים טיפוליים. אחד הצנתורים הטיפוליים הנפוצים ביותר הוא צנתור לשבץ מוחי. מה זה בעצם שבץ מוחי? שבץ מוחי נגרם מחסימה של כלי דם במוח. החולה מרגיש הופעה של הפרעות בדיבור, בהבנה, עקימות בפנים, חולשה ביד או ברגל ותסמינים נוספים. חולים שהגיעו תוך זמן קצר יכולים להיות מועמדים לטיפול בצנתור מוחי. בצנתור עצמו, שוב, דרך אותה דקירה קטנה מהרגל, אנחנו יכולים להגיע עד למוח ולשלוף את אותו קריש דם. חולים רבים בעקבות הטיפול הצנתורי לשבץ מוחי משתפרים בצורה יוצאת דופן ויכולים לחזור לתפקוד מלא, דבר שלא היה לפני מספר שנים. סוג נוסף של צנתור טיפולי הוא הטיפול במפרצות מוח. מהי מפרצת? מפרצת למעשה היא שק שנוצר בדופן כלי הדם במוח. באותו אזור של המפרצת, הדופן היא מאוד דקה וחלשה ולכן עלולה לדמם לתוך המוח. איך אנחנו מטפלים במפרצות במוח? אנחנו נכנסים, לרוב הטיפול במפרצות מוח הוא על ידי הכנסת צלילים, שהם למעשה כמו שערות קטנות עשויות מטיטניום, לתוך המפרצת עצמה. כך למעשה אנחנו מגינים על הדופן של המפרצת ומונעים ממנה לדמם בעתיד. סוג נוסף של צנתור טיפולי הוא השתלת תומכן, או באנגלית סטנט, לכלי דם מוצרים במוח או בצוואר. לעתים נוצרת עצירות באחד מכלי הדם. על מנת למנוע חסימה ובעקבותיה שבץ מוחי, ניתן במקרים מסוימים להשתיל תומכן לכלי הדם. התומכן הוא למעשה קפיץ שפותח את אותה עצירות ומאפשר זרימת דם תקינה דרך אותו כלי הדם. לסיכום, תחום צנתורי המוח הוא תחום שהתקדם מאוד בשנים האחרונות ויכול להציע טיפולים בטוחים עם החלמה מהירה יחסית למחלות מורכבות במוח ובחוט השדרה.